שלום, כאן סיגל תפארת, והיום נתרגל הרפיית שרירים בסיסית. הרפיית שרירים בסיסית מרגיעה את הגוף, מסייעת להתמודדות עם לחץ. אז בואו נתחיל. שבו בתנוחה נוחה או תשכבו אם אפשר. אם אתם יושבים, הניחו את כפות הרגליים על הרצפה, את הידיים על הירכיים, רצוי במקום שקט. עצמו את העיניים, ואנחנו נתחיל. קחו נשימה עדינה דרך האף, הוציאו את האוויר, ותנו לנשימה לחזור למצבה הטבעי. אנחנו רוצים להיכנס למצב רגוע ונינוח, כמו לפני שינה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרפה את השרירים בגוף מכף רגל ועד ראש, והחוויה אמורה להיות נעימה, אמורה להיות רגועה. אם באיזשהו שלב תרגישו אי נוחות או משהו לא נעים, אז אפשר להפסיק. נתחיל בכף הרגל הימנית. דמיינו את האצבעות בכף רגל ימין והרפו אותם. תנו להן להיות משוחררות, כבדות, רפויות. קריות בכף הרגל הימנית. רפויות וכבדות. הקשת הקטנה בכף הרגל משוחררת. העקב רפוי. מפרק הקרסול הימני משוחרר. כל כף רגל ימין רפויה וכבדה. תחושת הרפיון הזאת מטפסת ועולה אל השוק. השוק הימנית רפויה, כבדה, משוחררת. הברך הימנית משוחררת, חופשייה. הירך הימנית כבדה ורפויה. דמיינו שהיא ממש נפרסת על הכיסא. וגם הישבן הימני רפוי וכבד. כל רגל ימין כבדה, רפויה ומשוחררת. תעשו רגע בדיקה קטנה. האם יש כרגע הבדל בתחושה של רגל ימין ורגל שמאל? האם רגל ימין קצת יותר רפויה, קצת יותר משוחררת? ככל שמתרגלים יותר, אתם תרגישו יותר את ההבדל הזה. ואם אתם מרגישים איזשהו הבדל כזה, נסו להעביר את אותה תחושה של רפיון וכובד גם לרגל שמאל. הרפו את האצבעות בכף רגל שמאל. שחררו את כריות כף הרגל, הקשת הקטנה, העקב, הקרסול. דמיינו שרגל שמאל שוקעת אל תוך הרצפה, אל תוך הנעל, שוקעת כלפי מטה. תנו לתחושת הרפיון לטפס במעלה השוק. השוק השמאלית כבדה, רפויה. הברך משוחררת. הירך השמאלית כבדה, רפויה. המשוחררת גם היא. הישבן השמאלי כבד ורפוי, כל פלג הגוף התחתון רפוי ומשוחרר. נעבור לכף יד ימין. הרפו את האצבעות בכף היד הימנית. שחררו את כל כריות כף היד. כל המפרקים הקטנים בכף היד הימנית.
שחררו את מפרק כף היד. דמיינו תחושה של רפיון שעולה ומתאפסת במעלה האמה. המרפק משוחרר. הזרוע כבדה ורפויה. והכתף הימנית משוחררת ורפויה גם היא. בדקו שוב האם יש הבדל בין צד ימין לצד שמאל. האם יד ימין קצת יותר רפויה מאשר יד שמאל? ואם כן, נסו להעביר את התחושה הזאת גם ליד השמאלית. אחפו את האצבעות בכף יד שמאל. את המפרקים הקטנים בכף היד, את הכריות. שחררו את מפרק יד שמאל. תנו לתחושת הרפיון לטפס אל האמה, אל המרפק, אל הזרוע ואל הכתף. כל יד שמאל כבדה, רפויה ומשוחררת. הרפו את שרירי הבטן. דמיינו שאפילו האיברים בתוך הבטן רפואים ומשוחררים. הרפו את שרירי החזה. דמיינו שאתם מטפסים חוליה אחר חוליה בגב, ועם כל חוליה, השרירים שסביבה נהיים רפואיים ומשוחררים. הגב התחתון משוחרר. הקשת הקטנה בגב רפויה. השכמות רפויות ומשוחררות. והכתפיים רפויות. הרפו מעט את שרירי הצוואר. תנו לתחושת הרפיון לטפס ולעלות גם אל הפנים. הלסת משוחררת, הפה מעט נפתח. הלחיים כבדות ורפויות. עפעפיים כבדים, חלקים. המצח חפוי ללא קמטים. כל הפנים משוחררות. ואפילו הקרקפת רפויה ומשוחררת. כל הגוף במצב נינוח, רפוי, כבד ומשוחרר. הרגליים כבדות, הזרועות, הבטן, החזה, הגב והפנים. אפשר לעצור את ההקלטה ולהישאר במצב הזה כל זמן שתרצו. אם אתם מנסים להירדם, אפשר להמשיך ולהירדם. וכשתרצו לחזור למצב ערני, חשוב לעשות את זה לאט ובהדרגה. אנחנו נספור מאחת עד חמש, וככל שנתקדם בספירה, אתם עדיין תהיו רגועים ונינוחים, אבל תהיו ערניים ומוכנים להתמודד עם מה שהיום טומן בחובו. אחת, תחילו להקשיב לקולות מסביבכם, בחוץ. אולי לא שמתם לב אליהם קודם. 2. קחו נשימה דרך האף, נשימה עמוקה פעם. שחררו את האוויר ותנו לנשימה לחזור למצב טבעי. 3. תעשו תנועות קטנות בקצות האצבעות, בידיים, ברגליים. תנו לדם לזרום חזרה. 4. תמתחו את הזרועות, תמתחו את הגב, תמתחו את הרגליים.
וכל אחד בקצב שלו, בחמש, יכול לפקוח עיניים ולחזור למצב נינוח, רגוע, אך ערני.